אנחנו נפגשים. שלום לכל מי שהגיע. אני יודעת שלא פשוט להגיע בימים האלה, כי זה ימים מאוד מאוד עמוסים, וממש מנגנים על המיתרים הכי עדינים של הנשמה שלנו. אגב, מהסיבה הזאת בחרתי גם להעלות את כל המפגשים שקשורים לחירון. בהתחלה זה היה רעיון להביא רק מפגש אחד, וזהו, מפגש על חירון, איך אנחנו מתחילים להכיר אותו. ולפתע פתאום הנה אנחנו במפגש הרביעי. ומיד אני חולקת איתכם את המצגת שלי, בסדר? אוקיי. בסדר, אז הנה, הגענו לחירון, איך חירון עובד במפה שלנו. תוך כדי, בטח אני אצטרך לאשר אנשים. חירון במפה האסטרולוגית ככלי להתמודדות עם טראומות. למעשה, בשיעור הזה, מה שאני רוצה לעבור, אני מקווה שנספיק את הכל. מה זה בעצם מפה אסטרולוגית? מי הוא חירון? מה הם טראומות? איך זה בא לידי ביטוי ומה עושים עם זה? אבל רגע לפני שניכנס לשם, יש לי סדרה של שאלות לשאול אתכם. זה שאלות מאוד מאוד חשובות. עם כל אחד ואחד מכם, אני אדבר בלשון זכר, קחו את זה לשני הכיוונים, כי פשוט בעברית זה מתחלק לנו, זה לא משהו שאני יכולה להגיד יו, ואז זה הולך גם לזכר גם לנקבה. אז אני אשאל איפה הפצע שלך ומה הכאב שהוא מביא איתו, ואיך ניתן להתמיר את הפצע לריפוי. האם כל אחד ואחד מכם יודע איפה הפצע שלו, מה הפצע שלו, ואת הכלים איך לרפא את הפצע? איך מקבלים את הפצע? מה התהליך בו זיהינו את הפצע, איך קיבלנו את הפצע, איך למדנו לחיות עם הפצע, ומה הנרטיב של הסיפור שלך, שלך, ולמה? האם יש בך את ההסכמה לצאת למסע של ריפוי? כשאנחנו עובדים עם חירון, אנחנו לא נוגעים רק במקום של הפצע, כל המטרה זה להגיע לנקודה של ריפוי. ולכן השאלה, אם יש הסכמה לצאת למסע של ריפוי, מי שרוצה יכול לחזור למפגשים הקודמים שדיברנו למה אנשים לא יכולים להגיע לריפוי או לא רוצים ריפוי. לא רוצים, שוב, מעומק התת מודע. השאלה הבאה, אם יש בך את היכולת לקבל עזרה באמצעות כלים אובייקטיביים ואמיתיים. רובנו במקומות של הפצע, של הכאב הכי חזק, אנחנו מתכנסים בתוך עצמנו ואנחנו עודפים ודוחים עזרה. ולכן העליתי את השאלה. האם יש בך את הידע איך לתכנת מחדש את הפצע? כי כל המסע החירוני בעצם מדבר על תכנות מחדש של הפצע. ואז אני אוסיף ואומר שיש דרך קסומה ומרתקת לעבודה עם פצע חירוני, לזיהוי, הבנה ויצירה של חוזה חדש, ממנו מגיעים לחוכמה יוצאת דופן, חוכמת הלב, ופה אני מציעה לכל אחד ואחד מכם את קורס חירון, ייפתח בסוף ינואר, מי שירצה פרטים בשמחה, כל מה שאנחנו עובדים במפגשים האלה של ההיכרות הראשונית, זה ממש רק לגרד את פני השטח, המטרה באמת עבודת עומק סופר אינטנסיבית, כדי שאפשר יהיה לגעת בפצעים שלנו, ואפשר יהיה להתמיר אותם למקום שנוכל לחיות איתם בצורה שונה, להגיב אליהם בדרך אחרת, ויותר מכל בעזרתם לגלות את המתנות המדהימות שכל אחד ואחד מאיתנו קיבל. כמו שאמרתי, נתחיל במפה אסטרולוגית. סליחה? אם אפשר בבקשה לסגור רמקולים, כי אני שומעת פה רעשים. מפה אסטרולוגית היא הקפאת פני השמיים ברגע הלידה. התבנית שנוצרת מספרת לנו מי האדם. כמו שאנחנו יודעים, היום יש תוכנות, מאוד קל להאזין, תאריך, שעה, מקום לידה, מה המאפיינים של הבן אדם, מה הרצונות והצרכים של הבן אדם, איך הוא חושב ומתקשר ומוצא את הקול שלו, מה מערכת התמיכה הרגשית שלו, מאיפה הוא מגיע, איך הוא מתבטא ומוצא את השביל להיות מישהו, איך הוא מתפקד בעולם, זאת לצד מערכות יחסים, מהו מגנט ומדוע, וכל המגנותים שלו, מה הם יחוללו בחיים שלו, איך הוא יפגוש את השינויים שקורים למרות ועל אף, איך אדם יוצר אמונה אמיתית, מה תהיינה המטרות, איך נתמודד עם סמכות, עם כישלון או הצלחה, איפה נמצא את החלקים האותנטיים שהתחברו לשליחות של הנשמה שלנו, ונוכל להגשים את החלומות האמיתיים שלנו. כל מה שדיברתי כעת עובר בעצם לאורך הגלגל. מה הרצונות שלנו, מה הצרכים שלנו, מה התקשורת שלנו,
המקומות של המערכת תמיכה, מערכת רגשית, איפה השורשים שלנו וכן הלאה. פשוט עברתי את הגלגל כאן. למעשה, המפה היא תמצית מקודדת של הגנטיקה האישית של כל אחד ואחד מאיתנו. דיברנו על זה גם במפגשים הקודמים. ציר הזמן פותח את מהות המפה לביטוי באמצעות אנשים וסיטואציות שאנחנו פוגשים במהלך חיינו. כל מפגש פותח כמו דלת מסוימת בנו, פותח חריץ מסוים, צוהר מסוים, חלון מסוים, ומפעיל את המערכת הפנימית שלנו. וכמו שציינתי גם במפגשים קודמים, בשיטת העבודה שלי המפה היא כלי להדרכה, עבודה התפתחותית לצד ריפוי והגשמה. ולכן אני מחלקת את המפה לארכיטיפים שמייצגים סט של קולות פנימיים, שמספרים לנו על הצרכים שלנו, הרצונות, מבעים, חלומות וכן הלאה. כל קול מייצג דמות פנימית שמהווה חלק מהמרקם של מי שאנחנו. מהי הדמות, איפה היא נמצאת, מה הצרכים והרצונות שלה, איך היא באה לידי ביטוי, והאם שנוצר שיח מלא בין כל הדמויות, יש התמרת תדרים למודעות והתחלה של מסע הגשמה. חשוב לזכור שזה לא בא באופן אוטומטי. המערכת שלנו עובדת בצורה מסוימת, וביחס להסכמה שלנו, וביחס ליכולת שלנו לנהל שיח כן ואמיתי, רק משם אנחנו נוכל להפעיל לשכבות העמוקות יותר ולעלות לתדרים גבוהים יותר. לכל דמות יש תכנים עמוקים שמספרים על מהותה, לצד סוגיות קרמטיות של אותה דמות. דיברנו על זה בשיעור הקודם, במפגש מספר 3. כל דמות מגיעה עם מטענים מזמנים קודמים, בין אם זה תקופות קודמות בחיינו כמו נעורים, ילדות, תינוקות, עד זמן התגבשות המהות שלנו בהיריון, משמע טרום לידה, ועד זמנים שקודם לכן, משמע גלגולים. לכן לכל דמות יש ספר תכנים משלה, הוראות הפעלה משלה, כלים לעבודה, תוכנית התפתחותית, ויותר מכל סוג של גרסה מיטבית של אותה דמות. מה הפוטנציאל הגבוה ביותר, ואיך ניתן להתמיר את השיח עם אותה דמות למקום הזה. אלה נושאים שכבר דיברנו ולכן אני עוברת עליהם די במהירות, אבל חשוב לראות שאני מדברת על חירון, או על דמות הפצוע, פוצע, מרפא, אני מדברת על דמות במפה. זו דמות שבראיית על, כמו כל דמות אחרת, היא מורכבת משלושה מצבי תודעה. 3 מצבי תודעה שבנויים על העבר, מטענים שלנו, כמו שדיברנו קודם, הווה, מפגשים ואינטראקציות שיש לנו בחיים שלנו, ועתיד פוטנציאל. אלה מייצגים את התת מודע, חצי מודע ומודעות מלאה. וזאת כמובן, כמו שציינתי קודם, לצד מטענים קדומים, קדמונים, ישנים, עתיקים, מפגשים עכשוויים ופוטנציאל עתידי. חשוב לדעת שהעבר מדבר על המטענים, התת מודע מדבר עליהם, והמודעות הגבוהה ביותר, עם הפוטנציאל הגבוה ביותר, מדבר על העתיד, ובמקרה של חירון אנחנו מדברים על המרפא. לא על הפצוע, לא על הפוצע, אלא על המרפא. כאן נכנס חירון. חירון הוא דמות פנימית שנמצאת בכל אחד ואחד מאיתנו. חירון מייצג את הכאב, מחסני הטראומות ומסלול ההתפתחות מפצע לריפוי. חירון מדבר על 3 מצבי תודעה, כמו שציינתי קודם, פצוע, פוצע ומרפא. ושוב, כמו שציינתי קודם, בין אם אנחנו נסכים לזה, בין אם נודה בזה, בין אם נהיה מודעים לזה, אם נהיה כנים עם זה, אם נבין את זה, בכל אחד ואחד מאיתנו יש את הדמות הזאת. לכל אחד ואחד מאיתנו יש את הפצע הפנימי הזה. יש אנשים מאיתנו שיגידו, לא, מה פתאום, אין לי שום דבר, החיים שלי סבבה, החיים שלי תותים, החיים שלי נפלאים ונהדרים. אבל אם אני אסתכל במפה ואני אשלוף את חירון, אני אוכל להגיד באיזה גיל, מה קרה, איך קרה, למה קרה, ופתאום זה יפתח את הדלת של הפצע, ואותו בן אדם יהיה מוכן להתחיל ליצור איזה סוג של חוזה חדש עם הפצע שלו. למה? שוב, זה מצב תודעתי. ברגע שאנחנו מתנגדים למשהו, או אנחנו לא מודעים למשהו, ואנחנו מופעלים אך ורק על הישרדות, אז אנחנו פועלים בעצם מהתודעה, ממצב תודעתי ראשוני, שמספר לנו על מטענים של עבר, על תת מודע, על פצוע, שאנחנו לא ערים, אנחנו לא יודעים.
בכל אחד ואחד חשוב לזכור שיש את אותו פצע. המצב התודעתי השני זה המפגשים העכשוויים, התנסות ובחירה. מה אנחנו בוחרים? הפצע נמצא, הכאב נמצא, הסבל המתלווה נמצא. איך אנחנו פוגשים עכשיו את המציאות, והאם אנחנו פוצעים אחרים או את עצמנו, זה כבר נושא שונה, זה דורש מודעות אחרת, דורש הבנה אחרת. כשהמצב התודעתי הגבוה ביותר זה פוטנציאל עתידי, זה מודעות, זה אפשרות לגילוי המפתח וריפוי באמצעות התנועה של חירון המעברים, שהם המסע של הריפוי שלנו. הנה, חזרתי על הגלופה של חירון. אתם רואים את הגלופה, נכון? שוב, המפתח, אנחנו מדברים על המפתח, והמפתח הזה בעצם מספר שוב שבכל אחד ואחד מאיתנו קיימת הדמות הזאת. לעתים היא חזקה מאוד, והיא ממש מנתבת את המסלול של החיים שלנו. אנחנו נולדים כבר עם הפצע, ולכן שיש לעתים שאלות על נגיד לידה שהסתבכה, וכתוצאה מזה סוחבים סוג של פצע, בין אם הוא פיזיולוגי, בין אם הוא מנטלי, בין אם הוא רגשי, בין אם הוא רוחני, סוחבים סוג של פצע שאנחנו כבר מגיעים איתו, נקודת ההתחלה שלנו שונה. או אם אנחנו פוגשים את הפצע שנמצא בתוך המטענים שלנו ובתוך הקפסולות הפנימיות, וזה בא לידי ביטוי בשלבים מאוחרים יותר, אם זה בילדות מאוד מוקדמת, אם זה בגיל ההתבגרות, כל אחד ואחד מאיתנו פוגש את אותו פצע. כשהדמות הזאת של חירון חזקה מאוד, היא ממש מנתבת את המסלול שלנו. כשהיא פחות חזקה, היא נמצאת ברקע, והיא מזכירה לנו מדי פעם את הקיום שלה. כשבעצם חירון פותח את הפצע וחושף אותו, הוא מעניק לנו בעצם את ההבנה של מורכבות תוצאות הטראומות שנחוו בעבר. הן חוזרות ונשנות, הן נחקקו, כל מה שאנחנו עברנו בזמנים אחרים, כל מה שמייצג לא פייר, לא נכון, כל מה שאנחנו מרגישים שהוא צריך תיקון, או כל המקומות, ותיקון אני משתמשת במושג הזה כיוון שאז אנשים מרגישים שמקולקלים, אם יש לי פצע כזה או אחר אני מקולקלת, אני לא שווה, אני לא בסדר, אני לא מתאימה וכן הלאה. ולכן זה אזור שדורש סוג של ריפוי ושכתוב. רק על ידי שכתוב וריפוי ניתן להתמיר את התדר ולהתחבר לנשמה באמת. זוכרים את השיעור שעשינו או את המפגש שעשינו על הלילה האפל של הנשמה? אלה המקומות שרק ההסכמה להיכנס לתוך המקומות האלה, אנחנו יכולים להבין אותם באמת לעומק. חירון בשלב הראשוני מייצג את הפצע, וכמו שציינו במפגשים קודמים, פצע הוא פגיעה, קריאה של רקמה שבדרך כלל נוצרת מבחוץ. ואיך זה קורה? אנחנו ממגנטים אנשים וסיטואציות לחיים שלנו, דיברנו גם על זה, גם בנושאים שדנו על העניינים של הקרמה. ישנם כמה מצבים של פציעה, יש פציעה קלה, פציעה בינונית, עד פציעה טראומטית ומסכנת חיים. בכל מקרה, ככל שהפציעה קשה יותר, או ככל שהפצע גדול יותר, או ככל שהוא מגורה יותר, או ככל שהוא עמוק יותר, זה מצב דינמי שהגוף דורש, נדרש ממנו בעצם, להשתמש בכל המשאבים שלו להתמודדות עם אותו מקום, בין אם איחוי או התחלה של ריפוי, או מקום של הרדמה. פה זה תלוי בנו, אם אנחנו מרדמים, לא מתייחסים ואומרים, אוקיי, זה יעבור, אני אתעלם מזה, אני לא אתעסק עם זה. אי אפשר שלא להתעסק, הפצע שם נמצא. ואם אנחנו לא מטפלים, למעשה, אותו פצע ימשיך וישחזר וישכפל את עצמו, עד שאנחנו נגיע למקום שנהיה מודעים אליו. אוקיי? אני רוצה לתת דוגמה ראשונית, היא לא קשורה ישירות לחירון, אבל היא קשורה לאיזה סוג של קרע קטן במפות. הדוגמה בעצם שאני נותנת זה קשור לעולם הפיזי, הרגשי, המנטלי והרוחני. אם יש לנו קרע, מה זאת אומרת קרע? אנשים שחיים למשל את החיים רק במישור הפיזי והרגשי, הם מתעלמים מהקטע שאפשר להתפתח מנטלית, הם מתעלמים מהקטע שאפשר לשנות את הסיפור ולשדרג את התודעה שלנו למקומות חדשים. הם בכלל אולי אפילו בזים למקום הרוחני, כי זה נראה להם סתם שטויות בסוג כזה או אחר. כאילו לא מקבלים את זה, לא רואים את זה. ולכן שפוגשים את הפצע, לא עוברים את המסננת של המקום המנטלי והרגשי, ורוחני. אלא רק את המקום הפיזי והרגשי.
ולמה זה כל כך חשוב? כי יש סדר בין האלמנטים. מה הסדר? יש לנו אדמה, שהאדמה מדברת בעצם על המקום של הפרקטיקום, תוצאות בשטח, חוויה בשטח, אנחנו חווים את זה, כל המערכת שלנו יודעת את זה, אנחנו אומרים על זה נעים לי, טוב לי, קשה לי וכן הלאה וכן הלאה. אותה חוויה מייצרת אצלנו תחושה רגשית או הרגשה מסוימת, הרגשה שנעים לי, זה עושה לי שמח, לא רוצה את זה, זה כואב לי, זה הרגשה, אני מתחברת להרגשה. את ההרגשה במיידי אני מתרגמת באמצעות המערכת המנטלית שלי, ואני קוראת לזה בשם, אני אומרת אוקיי, זה היה לי חם מדי, כבר התחברתי לסוג של הגדרה מנטלית שבעזרתה אני יכולה להיפתח לזה רמה של השראה רוחנית, ככל חוויה בעצם שאני יכולה לתרגם אותה, יכולה להגיע למעלה למקום של חוויה רוחנית, ומאותה חוויה רוחנית שאני אחווה, אני מבינה הבנה חדשה, ואותה הבנה נותנת לי הרגשה חדשה, ואותה הרגשה נותנת לי חוויה פיזית חדשה, ושוב החוויה הפיזית נותנת לי הרגשה רגשית, חיבור לעולם של הרגש, חיבור לעולם של המנטל, חיבור לעולם של הרוח. יש סוג של ספירלה שהיא עובדת בצורה טבעית ואורגנית אצל כל אחד ואחד מאיתנו, אלא אם כן אנחנו נעצור. אם נתכחש לסיפור או לנרטיב של הסיפור של חירון, אנחנו ניתקע בעולם של הפיזי והרגשי ונחזור שוב ושוב וניפגע שוב ושוב, ומבחינת רגש למשל נעלב או נתעצב או כל דבר שקשור למקומות האלה, ואנחנו לא נדע איך לפתור את זה, כי בעצם אין לנו את ההבנה. ההבנה כאן קשורה למנטל וקשורה להתחברות לעולם של הרוח, של הרוחניות. ואז אנחנו מקבלים איזה סוג של השראה וחיבור למקום יותר גבוה וכן הלאה וכן הלאה. איך נחווה בעצם כל סוג של קרע או כל סוג של פצע שמעורר את מנגנון ההישרדות? קודם נתתי דוגמה קטנה למקום שאם אנחנו לא מתעסקים עם זה בצורה הטבעית והאורגנית לפי חוקי הטבע, אנחנו נמצא את עצמנו במקום לא נוח. אבל בואו נלך למקום שנוצר קרע במנגנון ההישרדות. הכל מופעל בעוצמה מאוד מאוד חזקה, ואז נחווה את זה בזיכרונות שעולים כמו גלים משום מקום, טריגרים שמפעילים את כל המנגנונים של ההישרדות, נחווה עוררות יתר שתתבטא באדרנלין מאוד גבוה, בקורטיזול גבוה, מתח, עצבנות, חוסר אונים, עצב, דכדוך, ניתוק מהעולם החיצוני. המתח הרבה פעמים מלווה בהרגשה פיזית מאוד לא פשוטה. עכשיו, כשנוצר קרע בכל מנגנוני ההישרדות מופעלים, מה שקורה, אנחנו חווים סכנה שבה נוכחת טראומה. זה לא פחד, זאת טראומה. פחד זה קורה ואנחנו מזהים ממה ואנחנו נותנים לזה פתרון או שלא, אבל זה משהו קטן. טראומה זה משהו שממש קורא לנו את כל המנגנונים של ההגנה שלנו, ואנחנו נמצאים בחוסר אונים מוחלט. מעבר לטראומה אישית קיימת טראומה משפחתית, ומשם אנחנו יכולים גם להתחבר לטראומה דורית, קולקטיבית, עד טראומה בין דורית. טראומה אישית אנחנו יודעים מה זה, אנחנו יכולים להגדיר ברמה האישית. טראומה משפחתית אנחנו יכולים לראות שושלות שלמות שנושאות את אותו סוג של פצע. ממש, שהרבה פעמים מגדירים אפילו את אותה משפחה באמצעות אותו פצע שלה. זה משהו שהרבה אנשים חווים, אני לא אכנס כאן לדוגמאות, אבל זה, ברגע שאנחנו יודעים לקרוא לזה בשם, אנחנו יכולים לטפל בזה בצורה אחרת. המקום הזה של סוגיות קרמטיות מתחילות לעבוד שעות נוספות. כל המצבורים והמטענים צפים ועולים, אין שליטה. ושהכאוס והאי ודאות, אובדן הדרך, לוקחים אותנו למקומות קשים ואפלים. הנה, פה שוב אנחנו מתחברים לקרמה, ושוב מתחברים לנושא של הלילה האפל של הנשמה, ועכשיו תבינו למה היה חשוב לי לתת לכל אחד גם זמן נפרד, גם ללילה האפל של הנשמה, גם לסוגיות הטראומטיות. טראומה בעצם מה היא? אמרנו שנדבר מה זה. היא אירוע שנחווה ונתפס כמאיים, פיזית, רגשית, מנטלית ורוחנית, לאדם עצמו, או לאחרים בעלי משמעות בחייו, שהתחושה שמתלווה לאותו מקום היא חוסר אונים. זה יכול להיות אירוע חד פעמי שמתלווה באמת בפחד, בלבול, חרדה, תחושת איום, חוסר אונים, ליד הרגשה שמשהו לא צפוי ששובר את כל מנגנוני ההגנה והביטחון.
זה יכול להיות כתוצאה מאירוע אחד, או בעקבות אירוע מתמשך, או בעקבות סדרה של אירועים, וברקע שוב, כל הסוגיות של הקרמה, מה אנחנו ממגנטים לחיים שלנו ולמה. כשלא נדע מה זה, אנחנו נמשיך לגרות את אותו מקום. טראומה היא בעצם תחושה שכל הביטחון שלנו וכל השליטה שיש לנו על החיים נקרא ברגע. ואז אנחנו נחשפים בעצם לאירוע שמעורר תגובה של מנגנוני ההישרדות העמוקים ביותר בתוכנו, מנעד רחב של סימפטומים בא לידי ביטוי, גם ברמה הרגשית, גם במנטלית וגם ברוחנית. פה רשמתי בכוונה דוגמאות שאפשר יהיה להבין על מה אנחנו מדברים. רעד פיזי, זה רעד, זה דפיקות לב מואצות, זה קושי לנשום, חולשה, בחילה, לחץ בחזה. רגשי זה יכול להיות פחד, דיכאון, הכחשה, פאניקה, כעס נורא, אשמה, עצבנות, הצפה עצומה. מנטלי זה יכול להיות בלבול, אובדן של ריכוז, ניתוק מהמקום והזמן, והצפה של זיכרונות עם אובדן היגיון יומיומי. רוחני נוצר איזה סוג של חוסר שקט, ניתוק, נטישה ואובדן הדרך. אלה נקודות מאוד מאוד חשובות, משום שהן בעצם מראות לנו מה קורה בזמן הזה. הקרע נוצר במפגש עם המציאות, ומכאן הוא רק מעמיק כל רגע. זה מצב שלוחץ מאוד חזק על תחושה של חוסר אונים, מעצים את הטראומה ומעמיק את הקרע של הנטישה, של האיום, של ההישרדות. הכאב כל כך חזק, ולכן פה מה שעכשיו אני מנסה להראות, האופן בו מופעלת המפה, איך אנחנו פועלים. אני נותנת כאן דוגמה לשליש הראשון של המפה. אני מדברת על בית ראשון, בית שני, בית שלישי, בית רביעי. אלה מדברים על אזורי התנסות בחיינו. בית ראשון זה מפגש עם המציאות, רצון או אי רצון. בית שני מדבר על ביטחון, ערך עצמי, או כל המערכת החושית והמשאבים שיש לנו ככלים להתמודד עם המציאות, או שאין לנו. בית שלישי מדבר על המערכת תרגום שלנו, על הקליטה שלנו, על הסיפור שאנחנו מספרים, על התקשורת שיש לנו והמחשבה שיש לנו. ובית רביעי מדבר על המקום של השורשים הרגשיים שלנו, על העוצמות שמאיפה אנחנו באים, על מערכת תמיכה שיש לנו בחיים שלנו מבחינה רגשית, או שאין. כל דבר אני מוסיפה או שאין. כשאנחנו פוגשים את הטראומה, היא מפעילה במיידי את האופק, את הבית הראשון. ומה קורה? תחושה של איום. התחושה של האיום בעצם פותחת את כל הקטע של ההישרדות וכאב מאוד חזק. ואז אנחנו מחפשים לפתור את הדבר באמצעות החושים שלנו. מה זה אומר באמצעות החושים שלנו? החושים שלנו זה משאבים שלנו וחיבור שלנו לגוף. אז אנחנו מנסים למצוא כמה שיותר אינפורמציה לגבי מה קורה עם הדבר הזה, או איך זה מרגיש, או למי עוד זה קרה, שיהיה לנו יותר קל לעבור את המקום הזה. ואז אם אפשר בבקשה לסגור את הרמקולים, גם גן שעשועים לא כל כך שייך עכשיו למקום של המידע שיעזור לנו להתמודד עם טראומה, למרות שלפעמים זה עוזר. בכל מקרה, המקום של המידע שאנחנו מחפשים מה קורה כרגע קשור לבית שלישי. אני מחפשת אינפורמציה שתקל עליי להבין מה קורה, ובאמצעות זה אני אוכל להרגיע את הסערה הרגשית, שזה מדבר על הבית הרביעי. שוב, אני לא מדברת בהכרח רק על בתים, אלא מה הם מייצגים. ואז מה שקורה בפועל בעצם זה חיפוש אינסופי של אינפורמציה הישרדותית, שרק מעצימה את הקרע, כי אין לנו הבנה מה אנחנו רואים. המוח מגיב במיידי ואנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה. אני אתן דוגמה, מה שקרה לנו באותו מקום של 7/10/23, פגשנו טראומה, כולנו נכנסנו לבום, אנחנו קפאנו במקום, אנחנו לא האמנו, אנחנו כעסנו נורא, אנחנו זעמנו, אנחנו בכינו, ואז החושים שלנו התחילו לפעול, נחפש פה אינפורמציה, נשמע מזה, נשמע מפה, נשמע דרך עוד פעם העיניים, האוזניים וכן הלאה, אינפורמציה. ואז הקשבנו לחדשות בלי הפסקה, ולא קיבלנו בעצם שום דבר, ככה שהמערכת הרגשית שלנו לא קיבלה סוג של שלווה ושקט, וחזרנו למקום עוד פעם של איום, כי שוב אנחנו פוגשים את המציאות ואנחנו לא מבינים. כל המפגשים האלה בעצם שאנחנו פוגשים חוזרים ונשנים.
כי בעצם המפגש עם המציאות מחזיר אותנו למפגשים קודמים. ושוב, למה זה מחזיר ברמת העיקרון, שכולנו זוכרים אבל לא זוכרים לחלוטין, זאת הלידה שלנו, זה המפגש הראשון עם סוג של קרע של לעבור מעולם תמים ושלם, לעולם שאנחנו צריכים לשרוד בו. הזעקה הראשונה, הלידה היא הקרע מהרחם, הנטישה הגדולה, המקום הכי הישרדותי, חוסר אונים מלא, תלות במישהו או משהו אחר. מה שקרה ב7/10/23, היה לנו עולם תמים שהאמין שאם אנחנו טובים, אנשים יהיו טובים, והשכנים שלנו יהיו טובים, ונוכל לייצר שלום ולחיות בשלום ובהרמוניה. ומה קרה? נוצר קרע. קראו מאיתנו אנשים למצב של הישרדות. זה פגע בכולנו. זה הביא אותנו למקום של חוסר אונים מוחלט, כשאז חיפשנו מי בעצם יכול לתת לנו את התמיכה. אנחנו חזרנו שוב ושוב לאותו מקום, כי לא מצאנו את זה בחדשות ששמענו, כי שמה שמענו סט של תרגומים למה נראה למישהו כזה או אחר, מה קורה, אבל בעצם אולי זה לא מה שקורה, אולי זה רק משהו שמספרים לנו, ולכן אנחנו נדרשים לחזור לאיזה מקומות פנימיים בתוכנו, כדי לא לחזור שוב ושוב לאותו מקום, אלא להגיע עם הבנות גבוהות יותר, וללמוד להתנהל ולנהל את האירוע בצורה אחרת. כי אם אנחנו לא ננהל את האירוע בצורה אחרת, אנחנו שוב ושוב נמצא את עצמנו במקום שוב, אנחנו שמה, אנחנו באותו מקום. מה שזה בעצם אומר, שמעבר ממימד למימד, מאותו מקום שאנחנו לגמרי מוגנים, למקום אחר, מדבר על שינוי עמוק מאוד. ושוב, אם נחזור למקום של השכל שמתרגם לנו את המציאות באמצעות שפה, פה למשל היה לנו גם פצע טראומה של שפה. אנחנו מאבדים את המקום, אין לנו יכולת להבין את השפה של החוויה שעברנו. עברנו כולנו חוויה, כן, זה טראומה קולקטיבית. אלה שחוו את זה באופן אישי, זה סיפור אחר לגמרי. אבל כיוון שכולנו חולקים גורל מסוים וכולנו חולקים מסע מסוים, כולנו חווים את זה כטראומה, במיוחד שזה מתיישב על חזרת חירון של יום כיפור, זה כאילו שחזור של יום כיפור, עמוק יותר, חזק יותר, שאנחנו לא מסוגלים לתפוס, לא מסוגלים להבין, כי אנחנו מדברים בשפה אחרת. השפה מדברת על תפיסה. תפיסה מאיפה היא מתחילה? לימוד, איך לימוד מתחיל אצל בן אדם? מחיקוי, אנחנו רואים תינוק מחכה את הסביבה שלו, את האמא שלו, אבא שלו, אחים שלו, שכנים שלו, כל דבר שנמצא שם, ותוך כדי הוא לומד, תוך כדי שהוא מתבגר, הוא מסתגל לדברים חדשים, הוא יוצר אינטראקציות שנותנת לו שפע גדול יותר של מידע והבנה, וראייה רחבה יותר. ההבנות נותנות לנו בעצם את החיבור לעולם, ושאין לנו חיבור לעולם, זה כאילו נפל החשמל ואנחנו בחושך. זה מה שקרה לנו בעצם כחלק נוסף באותה טראומה. כשאנחנו בחושך אין לנו מושג מה קורה ולמה. זוכרים את הלילה האפל של הנשמה? מכיוון שהמצב הזה לוחץ על הישרדות ומערכת ההפעלה עובדת למצב הכי פרימיטיבי, לברוח, להילחם או לקפוא, טריפל F, fight, flight or freeze, כל אחד לפי המפה שלו, לכל אחד יש מנגנון שונה. חשוב לזהות מה המנגנונים שלנו, כדי שנלמד לעבוד איתם ולא נפעל על מוד של הישרדות, על אוטומט של הישרדות. כך או כך אנחנו נכנסים למקום קשה מאוד שמקעקע את החוויה הזאת פנימה, לאותם מנגנונים עתיקים, והפצע והטראומה מתבייתים ונעטפים בשכבת הגנה עד המפגש הבא. למה השתמשתי פה במילה מקעקע את החוויה פנימה? אני לא יודעת אם שמתם לב כמה אנשים חיפשו לקעקע פיזית את החוויה שהם עברו, כדי שתהיה להם תזכורת על הגוף שלהם. מה הם עברו, מה האמירה שלהם ומה הרצון שלהם. הרבה פעמים אנחנו זקוקים לזה. חירון כמפתח, למעשה כולנו נותנים לפצע לנהל אותנו. מהמקום הזה הוא מתביית בתת מודע, ולכן בכלל אין לנו מושג שהוא עובד. עד הרגע שנוצרת הפעלה מחדש. ברגע שיש הפעלה מחדש, כל המעטפת שדיברתי עליה קודם, שכל הפצע או כל הטראומות, הכל עטוף עמוק בתת מודע, כאילו גם שם נפרץ ונקרא ונוצר מפגש מחודש
לא רק מבחוץ, אלא גם מבפנים, עם המטענים שאנחנו סוחבים מבפנים. המנגנון ההישרדותי נותן לנו מתנה מדהימה של התכחשות, התעלמות והרדמה כדי לשרוד. אבל ברגע המפגש עם המציאות שהפצע מופעל, הכל עולה ונוצרת הצפה וחוויה שהכל כל כך גדול ואין לנו שום אפשרות בכלל להתמודד עם זה. בואו נגיד ככה, בחיים היומיומיים אנחנו לא בוחרים את המפגש עם הטראומה, אבל היא מנהלת אותנו מאחורי הקלעים, שוב, במיוחד אם אנחנו הרדמנו אותה, אם התעלמנו, אם הדחקנו, אם לא רצינו לגעת בזה, אם אמרנו זה לא קיים, אם הפנינו את הגב שלנו לזה, אבל הפצע קיים. אותו מקום נסתר שנעטף בשכבות הגנה מנהל אותנו מאחורי הקלעים, ולכן שהכפתור נלחץ מחדש, משהו במעטפת מתפרק, משהו ונוצרים סדקים שמאפשרים לאותו פצע עתיק להתחיל לפעום, ואותה טראומה יוצאת לאור. מה זה אומר? שיש לנו בעצם כאב עצום שמתלווה, אך הסדקים שנוצרו והקרעים שנוצרו מבפנים מאפשרים לנו להוציא משהו. שימו לב מה קרה לנו נוכח הטראומה, אני עכשיו שמה דגש קצת על הטראומה של 7/10/23, מה קרה לנו? כולנו פתאום בכינו ממקום שבעצם כל הטראומות של כולם שהדחקנו, הרדמנו, עטפנו, ארזנו, הקפנו וכן הלאה, פתאום זה נפרץ והכל יצא החוצה ומצאנו את עצמנו יושבים ובוכים או רוצים להתחבק או מחפשים את המזור למשהו שקיים בפנים. כן, זה מחבר באמצעות הטראומה הקולקטיבית, אבל פה הטראומה האישית, אם אנחנו היינו יודעים לגעת בה לפני כן, היינו אולי יכולים להבין אותה, יכולים להתמודד עם זה בדרך אחרת, שלא תדרוש כל כך הרבה משאבים. כי מה שקרה, תשימו לב כמה הרבה ימים עברו, עד שהתחלנו להבין בכלל מה קורה, כאילו היינו מנותקים לחלוטין. לא רק אנחנו, בתוכנו. טוב, אני לא אכנס כאן לפער בין העם לבין המנהיגות, כי זה יושב כבר על המפה של המדינה, ועל הקונפליקט שקיים בין הנהגה לבין העם. זה שני כוחות שונים לחלוטין, שהמגמות שלהם שונות לחלוטין, ולכן יש מאבק עוצמתי, ומי שהתעורר ראשון זה אלה שהרגישו, שנתנו לעצמם להרגיש, העם. נחזור לחירון, האם אין לנו ברירה, או יש לנו ברירה, אין ברירה או אין בחירה. יש לנו בחירה, יש לנו ברירה, כאן אנחנו נכנסים לסוגיות של תפיסה. המלצה לבדוק ברמה האישית, האם היו לך ברירות ובחירות בחיים? וכאן אני אשאל כל אחד ואחד, בחרתם בפצע כשהוא התחולל בחיים שלכם? שוב, במידה ואתם מודעים לפצע, האם בחרתם? האם הייתה פה ברירה בכלל שהפצע מתחולל, מגיע מבחוץ, לופת, דוחף, הורס, הורג משהו בתוכנו? כשאנחנו נכנסים לסוגיות של תפיסה ניתן להיעזר בצלב של המזלות המשתנים, פה אני הולכת רגע לפרופר אסטרולוגיה, הם מספרים לנו על מהות התפיסה, ארכיטיפ תאומים בתולה קשת ודגים, וחוזר שוב ושוב ושוב. תאומים הם אלה שאוספים את המידע, הם אלה שמלקטים את המידע, מבינים, כל המערכת הזאת היא שקולטת. בבתולה אנחנו מבינים מה בעל ערך או לא בעל ערך, וככל שמשהו בעל ערך ניתן לו יותר מיקוד וניתן לו יותר תשומת לב וננסה לתת לו מרחב גדול יותר, תוך כדי זה שאנחנו בודקים במציאות היומיומית שלנו איך זה בא לידי ביטוי. מהמקום הזה, באמצעות ארכיטיפ קשת, אנחנו נגיע לאמונה שכן, אני מאמינה באמונה שלמה שזה ככה. ומתוך האמונה אני אתן אמון באותו נושא או באותו אדם או באותה סיטואציה, זאת אומרת אני אהיה מוכנה להתמסר לאותו דבר ולנוע עם אותו דבר עם מה שהוא מציע. אם אין לי את זה, אני אכנס שוב ושוב לאותם מקומות שיהיה תחושה שכאילו משקרים אותי, יחזבו אותי, גונבים לי את הדעת, כל אלה יושבים על הצלב המשתנה. עכשיו, מה שחשוב, חשוב שיש לנו בחירה, אולי אין לנו ברירה, ובאמת אין לנו ברירה, לפחות במישור הראשוני שאנחנו פוגשים את זה, אך אם ניכנס טיפה יותר עמוק, אנחנו נבין שיש לנו ברירה,
כי אנחנו בחרנו את החוזה הזה. כל אחד ואחד מאיתנו, שוב, בתפיסה הרוחנית הגבוהה, בחר את החוזה הזה, חתם עליו לפני שהגיע לעולם. כל אחד ואחד מאיתנו חתם על הפצע הזה. ככה שיש לנו את הבחירה ויש לנו את הברירה, אבל איך זה בא לידי ביטוי? אם אנחנו נלמד את זה, אם נעבוד על התפיסה שלנו, נוכל בעצם להבין שיש לנו בחירה בתגובה, ובהסכמה ליצור חוזה חדש. ואז אני אגיד שאפילו טיפה של מידע חדש שיגיע לתוך אותו מקום שנעול ולפות בתוך כבלים של תפיסה ישנה, זה יהיה כמו תבלין שאני מכניסה למרק חסר טעם. משהו שלא הייתי מסוגלת לאכול, לא הייתי מסוגלת להקל, לא הייתי מסוגלת שום דבר, פתאום אני יכולה לאכול מהמרק הזה, לחוות צובע, ואולי לרגעים אפילו לחוות עונג, כמה שזה נשמע מוזר. אם אנחנו ממשיכים, דוגמה נוספת, חירון מייצג את הפצע ואת הכאב של ההישרדות הראשונית ביותר שהופכת בעצם למלחמה בחיים שלנו. מלחמת הקיום הראשונית נובעת מנטישה ופרידה מגן עדן, דיברנו על זה במפגשים הקודמים. למעשה כל סוגיית הלבדות והנבדלות, ההישרדות, האינסטינקט החייתי הקיומי נובעים מהמקום הזה. והמקום הזה מופעל בצורה מאוד מאוד חזקה. המטרה ללמוד, שוב, כשאנחנו בפצע, שאנחנו מגיבים מהאוטומט של ההישרדות, של הכאב הנורא, של הסבל, שננטשתי, של אכזבה וכן הלאה וכן הלאה, אני לא נכנסת יותר מדי לזה כי יש פשוט המון דברים שעוד אני רוצה להעביר היום. אותו מקום בעצם מדבר על מטרה, לכל פצע יש מטרה ושם מסתתר חומר הריפוי. המטרה ללמוד לצאת ממקום של הישרדות ומלחמה במה להאחז, כדי ללמוד מה באמת בעל ערך בחיים שלנו ולהילחם עליו באמת מהמקום הגבוה. להבין איזה כלים יש לנו לעצמאות, להגדיל את הנוכחות שלנו בעולם ולהקטין את מקדם החיכוך. כי כל כאב, כל פצע, כל קריאה, כל טראומה מדבר על מקדם חיכוך מאוד גבוה שהוא מגיע למצב שהוא קורע ופוצע. פה איך אנחנו מקטינים את מקדם החיכוך. אותו מקום נבדל ובודד הופך להיות למעשה עמוד שדרה בעל חוזק, עוצמה, במקביל גמישות, ומה שמסייע זה התפיסה. מה הסיפור ובאיזה שפה אנחנו משתמשים. זה אחד המפתחות הכי חשובים. זה המקום שבו אנחנו מתחילים לגלות מי אנחנו באמת. לגלות שאנחנו לא הפצע. אנחנו לא מה שפוצע, אנחנו לא מה ששובר ומבקע, זה מסע של גילוי. מי אני? גילוי של עצמי. הסכמה לפתוח את הפצע של ההישרדות ולצאת ממצב של אי קיימות, הכוונה לא קיים, למקום של קיימות, לחיים עשירים מלאי עוצמה, ויכולת לפרוץ את הגבולות כדי לגדול ולהיות מנהיגים בחיינו, להנהיג את עצמנו, לקחת את ההגאים של החיים שלנו באמצעות חיבור לנשמה שלנו. כן, דווקא אותו מקום של פצע פרימלי ראשוני יכול להיות קטליזטור לפריצת גבולות ועצמאות. אלה נקודות כל כך חשובות. מה זה אומר? זה אומר שאותן תופעות פיזיולוגיות, לדוגמה פחד לצד כעס, נבלעים עמוק במערכת שלנו וממשיכים לחלחל לפצע. אלא אם כן אנחנו עוצרים, נושמים ולאט לאט חוזרים לשקט. אנחנו מתחילים לקבל הבנה חדשה שיכולה לעזור לנו להניע את הפחד לדחף, את הכעס לפעולה, בעזרתה ניתן ליצור משהו חדש ולשנות את הקרמה. זוכרים סוגיות של קרמה? פעולה, תוצאה. ההבנה מייצרת את הפעולה החדשה, ממנה תוצאה, וכאן המקום של קרמה כמקור ריפוי. זה אחד הדברים הכי חשובים. גם אם לא תיקחו כלום מהמפגש הזה, מחשבה, פעולה, תוצאה. זה אומר שאנחנו בעצם מתחילים להניע החוצה, וליצור מערכת יחסים חדשה עם הפצע. לעתים אנחנו נצא בכוח ונפצע את עצמנו, זוכרים שדיברנו על הפצוע ועכשיו מגיע הפוצע, נפצע את עצמנו או מישהו אחר, הכי פשוט לזהות את זה זה באמצעות של תופעות פיזיולוגיות. לדוגמה, נקודה של פצע עמוק, של טראומה, של לחץ, של מתח, כל מה שקורה שם, כל הסערה הענקית, אנחנו יכולים לדפוק את הראש בקיר, אם לא פיזי, רגשי.
להכות באגרופים, לצעוק בכל הכעס על כל מי שנמצא שם, בין אם יש לו קשר לעניין או אין לו קשר, לחוות בעצמנו ועוד, להפנות אצבע מאשימה לזה או לזה וכן הלאה. במערכות יחסים לדוגמה, אם יש לנו פצע נטישה, אז אנחנו ניקח את המקום הזה של לפצוע, נמגנט מישהו לחיים שלנו, נפצע אותו, ננטוש אותו, כדי ליצור חתימה אחרת בתוך הפצע. אבל בעצם אנחנו ממשיכים ופוצעים את עצמנו, כי אם אנחנו ממשיכים ומנהלים את אותו דבר עם אנשים אחרים, אנחנו מנהלים בעצם סוג של מעגל אכזר, שאני קוראת לו תלך תבוא. זאת אומרת, זה מקום שאנחנו יכולים לשנות. אותו רעיון של תפיסה, פעולה, תוצאה, אנחנו משנים לא רק את הקרמה שלנו, אנחנו משנים גם קרמה של אחרים לידינו. זוכרים, דיברנו על זה במפגש על קרמה. ומה אם לא? למעשה נוצרת התפשטות והסכמה להיכנס לעולם שמעבר ליכולת הרציונלית שהפצע מגיע במפגש עם פחד, הכחשה, כאב, שליטה, במטרה לחוות וליצור חוזה חדש עם תכנים שגדולים מאיתנו. זה אומר שאנחנו מסכימים לעבור ממקום מעבר לרציונל. הרציונל זה אחד מהדברים שאנחנו נאחזים. הרציונל, ההיגיון, זאת תפיסה, זאת אנרגיה, ועוד אנחנו יושבים עם היגיון רציונלי, ולא עם היגיון רגשי, ולא עם היגיון יצירתי, ולא עם היגיון אינטואיטיבי, ולא עם היגיון, יש 12 סוגים של הגיונות, אם אנחנו תקועים בהיגיון אחד, אנחנו לא מתקדמים, אנחנו לא נעים. פה נדרשת מאיתנו בעצם הסכמה להיכנס לעולם שמעבר ליכולת הרציונלית. כל מה שנמצא מתחת לפני השטח שהצטבר לאורך כל החיים, לאורך כל הגלגולים, נוגע במקום הזה, ושאין לנו אמירה כלפי העניין, ושאין לנו שיח אמיתי וכן עם אותם מקומות בהם נפצענו, אנחנו נכנעים לכוח גדול יותר מאיתנו, ודרך הכניעה לכוח הזה אנחנו הופכים להיות חלק מאיתנו, זה הופך להיות חלק מאיתנו. מה שחשוב שבעצם האין והריק נוצרים מהאובדן הזה. האובדן הוא חלק מהתפתחות. אובדן הילדות מאפשר חיבור לנערות, אובדן נערות מאפשר חיבור לחיים בוגרים יותר. איך עובדים עם אובדן שקשור לטראומות? פה אני מציעה רעיון של מקפצה לתפיסה מעט שונה. לכל דבר שאנחנו רוצים שיוולד חדש בחיינו, אם אנחנו לא ניכנע ולא נהיה כנים עם עצמנו ונהיה מוכנים לעבד בעין ולאבד את אותו דבר, אנחנו לא נוכל לעלות למעלה, לא נוכל להעלות את התדר. אם נבדוק את המפה ככלי להתמודדות עם המציאות הנוכחית שאנחנו חווים כרגע, יש פה הפעלה של כל הטריגרים האישיים והקולקטיביים. שלב ראשון, כמו שציינתי קודם, אנחנו בודקים את השליש הראשון של המפה. ואז, אם קודם דיברתי על מה קורה, פה מה אנחנו עושים? אנחנו עוצרים ובוחנים באמצעות זיהוי, הבנה, התמרת האנרגיה של הישרדות לריפוי, משמע ניקוי רעלים. כשאנחנו פוגשים במשהו והוא מכה בנו על מקום של תסכול ושל איום ושל קורבנות וכן הלאה, בעצם מה שנוצר זה כמות אדירה של רעל. הרעל נובע מכעס, מאשמה, מהלקאה. אני לא אכנס לכל המילים האלה, שוב, כל אחד צריך לבדוק את זה במקום שלו. אם נטפל בפצעים בעדינות וחמלה, דרך העצמת החוזקות שלנו, דרך עבודת עומק על הרעשים והתדרים הקשים, כדי להגיע לקשב אמיתי לנשמה שלנו ולחזון שלנו, דרך נשימה ועבודה על השפה, פה אני מדברת על החיטיפ של הבית השלישי, קודם דיברתי על הבית השני, שדיברתי על הטיפול בחמלה דרך העצמת החוזקות שלנו, והחיבור לשלב הרביעי, לחיטיפ הרביעי, חיבור לשורשים אמיתיים, ופה אם צריך לחתוך, נחתוך. שורשים רקובים אפשר לחתוך, לגזור ולנקות, באומץ, להזין ולטפח קשרים רגשיים, קשרים רגשיים שנותנים לנו מקום לצמיחה. ובמפה האסטרולוגית בעצם שנוצר קרע עם המציאות, הוא רק מעמיק כל רגע ורגע, זה מצב שלוחץ. זה מצב שלוחץ, וכאן אני חוזרת ומסבירה שוב ושוב, מי שירצה להיכנס אחר כך לשקף הזה, אני משאירה אותו פה עוד 2 דקות. ואז מה קורה? מה אנחנו עושים?
דבר ראשון, מה אנחנו עושים במצבים שכאלה? נושמים. הכי חשוב לזהות שהמבנה שלנו נובע מזהות אישית. לצד קרמה, שורשים, לשבט שלנו, לתרבות שלנו, לשפה שלנו, לסביבה שגדלנו, לשפה שאנחנו מדברים, כל הקודים שאנחנו מדברים, כל אלה בעצם מגדירים את מי שאנחנו, איך אנחנו תופסים את עצמנו. ולכן, כל אלה יש להם משמעות, ואז שאנחנו נכנסים למשהו חדש זה לא מוכר, וזה רק קורע אותנו יותר ויותר, ואז עוד פעם נוצר גם קרע ברקמה בין הגוף לבין הנפש. אלה נקודות שחשוב מאוד מאוד לראות אותן, כי רק ברגע שאנחנו נראה אותן, אנחנו נוכל למעשה להמשיך ולעשות את העבודה שלנו עם עצמנו. אני מצטערת על המהירות, פשוט ממש ממש חשוב לי לעבור כמה שיותר מהר על כמה שיותר נושאים, אוקיי? מה עושים? לסיכום, בואו נעשה, מה עושים? חוץ מה שנושמים, חוץ מה שעוצרים את המעגל שמפעיל את הטראומה ולוקחים אחריות, משנים את המפגש, מחזקים את העוצמות האישיות שלנו, דרך עשייה בשביל אחרים, דרך מגנות של אנשים שונים לחיים שלנו, אנחנו מתרגלים נשימה, חוזרים לשפה שלנו, מהי השפה האישית שלנו, כולנו מדקלמים דברים שלא קשורים לעצמנו, אלא לכל מיני דברים ששמענו, שראינו, שככה וככה, זה לא אנחנו. לחזור למקומות האלה, אם זה באמצעות דמיון מודרך, אם זה באמצעות נקודות אור, אם זה באמצעות 1001 דרכים, באמצעות כתיבה אינטואיטיבית וכן הלאה וכן הלאה. איך אנחנו מתחברים מחדש לשבט שלנו? שוב, אני לא מדברת בהכרח על שבט ביולוגי, אני יכולה לדבר פה על שבט קרמטי, שבט רגשי וכן הלאה וכן הלאה. לסיכום בואו נעשה, גם אם אנחנו לא בחרנו את מה שקורה, אנחנו יכולים לשנות את מה שקורה. למה אנחנו יכולים לשנות את מה שקורה? כי פה באמצע נמצא המפתח. אנחנו יכולים לשנות את הדרך שאנחנו מגיבים. כדי לא להמשיך להעמיק את הקרעים של הלב, כי יש פה קרעים של הלב, של הנפש ושל השכל. מה שקורה, לפתע פתאום, המערכת שלנו מתחילה לעבוד עם כל מיני קולות שמתחלקים לכל מיני מרחבים, ואין ביניהם שיתוף פעולה. מה זה אומר שאין ביניהם שיתוף פעולה? זה אומר שאנחנו שומעים המון רעש. שוב, ציינתי קודם איך מורידים את הרעש. כשאנחנו משתפים פעולה עם מגנות של עוד מאותו דבר, אנחנו נכנסים למקום אפל וכואב, שעיקרו חוסר אונים ואובדן דרך. לכולנו יש מישהו או משהו שאפשר להודות עליו. וכאן אני אגיד, תמצאו, כל אחד ואחד מכם, תמצאו מישהו או משהו שאתם יכולים להודות עליו. מישהו שאתם באמת אוהבים, מישהו שבאמת חשוב בחיים שלכם, או משהו שאתם יכולות להודות, משהו של יופי שמגיע לחיים, משהו של שמחה, משהו של, איך אני אקרא לזה, כישרון מיוחד שיש לנו, אדם מיוחד שיש לנו, ואז אנחנו יכולים באמת להגיע לנקודות חדשות בחיים שלנו, מה באמת חשוב. חירון הוא פצע שמכיל את המתנה החשובה והמופלאה ביותר שאנחנו יכולים להעניק לעולם. פה אני אחזור לרגע לסיפור המיתולוגי, אמנם במפגש הראשון דיברתי על הסיפור המיתולוגי, אך לא ציינתי את המקום שברגע שחירון נפצע, בגלל שהוא היה בן אנוש, הוא כאב וסבל, יש פה קטע של כאב וסבל, אבל בגלל שהוא היה במהותו גם אל, הוא חי חיי נצח ולכן הוא לא יכל היה בעצם לרפא את עצמו, ומה שקרה, המתנה שלו, של האימורטליטי, של חיי הנצח שלו, הוא העניק למישהו אחר, הוא העניק לפרומטאוס. פרומטאוס הוא זה שהביא את האש ממתחת לפני השטח, מתוך העולמות התחתונים, והאש פה מסמלת את החיות ואת הידע ואת התודעה ואת ההבנה ואת העומק. אבל חירון נתן את המתנה הכי חשובה שלו למישהו אחר, ואותו מישהו המשיך עם הדרך. ולכן, כל מה שיש כאן בעצם זה איך אנחנו יכולים להעניק לעולם את המתנה שלנו. כשנשנה את הרעל שלנו לתרופה, ננקה את הכאב מהפצע באמצעות חירון במפה האישית שלנו, נוכל לעשות את זה. כי יש פצע ויש כאב ויש סבל, הפצע בנמצא, הכאב מתלווה. כשאנחנו יוצרים סוג של הפרדה בין הכאב ובין הפצע,
אנחנו יכולים ללמוד לעבוד עם הפצע ולהשתמש בו כדי לגלות את החוזקות שלנו. חירון במפה הוא חלק מחוזה נשמה. הנשמה בחרה את המקום הזה, את החוזה הזה. זה פצע שמוביל לריפוי עצמי. המפה האסטרולוגית מסבירה לנו למה, מדוע הנשמה בחרה, ומה המתנה שנמצאת לעצמנו, לאנשים אחרים ולעולם. אנחנו נולדים עם הפצע, אנחנו לעתים פוגשים את זה עוד קודם, כל אחד בשלב שלו, ואגב באמצעות המפה אנחנו יכולים גם לזהות את הזמנים של הפצע, מתי אנחנו נחווה את הפצעים, ואז נוכל להבין גם מה עובד באותו זמן. עכשיו, איך זה עובד? המסע הוא בעצם גילוי הפצע וניקוי הכאב מהפצע. זה נשמע מוזר, כי אצלנו זה הולך ביחד, פצע כואב. הכאב קשור להתייחסות מסוימת, שהפצע בעצם מנהל את האזור. אני יכולה לתת דוגמה לנשים שילדו. כמות הכאב שאנחנו חוות בלידה, תלויה ביכולת שלנו לנתק את עצמנו מהכאב לבין התהליך עצמו. התהליך עצמו כן, יש בו גם מקום של פציעה, אבל אם אנחנו לא מתעסקים עם הפציעה ולא מתעסקים עם הכאב כהוא הדבר שמגדיר את התהליך, אנחנו בעצם עוברים מסע למקום אחר ויכולים לקבל חיים חדשים אחרי תהליך זיכוך יוצא דופן. ולכן אם זה לא לידה פיזית, אם זה לידה רגשית, הכאב שאנחנו חווים שם בסמוך לפצע, כמה זה כואב, או אם זה פצע שקשור לנטישה, איזה כאב שנעזבנו, איזה אכזבה, איזה, כאילו זרקו אותנו ממש מגן עדן, אנחנו נמצאים מתדפקים על השערים ואף אחד לא קשוב אלינו ולא רואה אותנו, אנחנו כל כך לבד, כאב וסבל. אבל אם אנחנו מנתקים ואנחנו קוראים לפצע בשם שלו, אנחנו יוצרים מפגש אמיתי ואותנטי עם הפצע, דרך מסע של להיכנע לפצע, ללמוד את אומנות השחרור, לא לזהות את עצמנו באמצעות הפצע. אנחנו מזהים את עצמנו, זוכרים שלאורך כל המפגשים ציינתי את הפצע כמגדיר הביוגרפיה שלנו, המסע של הריפוי הוא ללמוד לא לתת לפצע לתאר אותנו. זה מקום של שינוי תפיסה, שחרור האגו, זה מקום שאנחנו יכולים להתחבר לסליחה, לשחרר את האכזבה, להתחבר לסליחה לעצמנו ולאחרים. התחלת הריפוי היא מודעות והבנה מהו פצע ומה הקשר בין פצע לכאב כדי להגיע לשביל של סליחה. כן, שביל של סליחה, כמה קשה לנו לסלוח. אם אני אסתכל אפילו למקום כמה קשה לי לסלוח לעצמי, איזה מטומטמת יצאתי, או איך נפגעתי, או איך התאכזבתי, כמה כעס אני אפנה כלפי עצמי, כמה אשמה, כמה רוע אני אפנה כלפי עצמי, כמה התעללות ואכזריות. למה? אם אני אדע להבין, אוקיי, זה פצע מסוים שהגעתי, שוב, אני לא מדברת עליי באופן אישי, אני נותן פה איזה סוג של דוגמה. אם אני אבין את הפצע ואני אבין את כל התסריטים של האירועים שחלו בחיים שקשורים להופעה של הפצע ולהופעה של הכאב והסבל, ואני אדע להגדיר מאיפה זה בא, למה ההתנסויות האלה, למה חוויתי אותם, מהמקום הזה אני מתחילה תהליך של ריפוי. לפצע יש נוכחות חזקה מאוד בחיים שלנו שגורמת לנו להמשיך את היחסים עם הכאב. דיברנו על הנושא במפגש למה אנשים לא רוצים ריפוי או לא יכולים לקבל ריפוי. לפעמים הפצע והכאב הם הדבר היחידי שנותן לנו משמעות בחיים שלנו. איך אני אוותר על הדבר שכל כך משמעותי? יהיה לי ריק, לא יהיה לי אף אחד, כאילו הפצע מלווה אותי. זה כמו דברים אחרים שאנשים לוקחים בחיים שלהם, שמזיקים להם וממשיכים לדבוק בהם. אני מדברת נגיד על לשתות או לעשן או דברים מהסוג הזה, או לאכול אוכל שהוא לא בריא. למה? זה חבר טוב, זה עושה לי טוב, זה מרדים אותי, אני לא רואה, אני לא שומעת, עד ש... לכן זה מקום מאוד מאוד חשוב. זה מקום במפה שלא יקבל ריפוי מלא. זה א' ב' בהבנה. זה לא יקבל ריפוי מלא, זה לא יגרום להיעלמות של הפצע, וזהו, לא הייתה צלקת, עשינו טיפול כזה או אחר, והצלקת נעלמה. לא. אנחנו יכולים לעבור ממצב של פצע למצב של צלקת אקטיבית, למצב של צלקת עם הבנה, מה היא מסמלת לנו.
כאילו צלקת כמו על הפנים שאומרת לנו זה הסמל של המלחמות שעברנו, והיא מגדירה לנו כל פעם שאנחנו מסתכלים במראה על מה נלחמנו ולמה. שוב, רק דוגמה. על פצע יש כוחות עוד פעם ונוכחות חזקה מאוד, ולכן חשוב לפתוח את המקום הזה. זה מקום במפה, כמו שציינתי קודם, הוא לא יקפל ריפוי מלא, אבל ניתן לעבוד עם הפצע לטובת הנשמה. תזכרו את הלילה האפל של הנשמה, תזכרו מה קורה שהכל מתפרק לנו ואין לנו כלום, ולא יכולים להיאחז בכלום, כי הכל כל כך כואב. איך אנחנו מתמירים את הכאב לריפוי, שמסייע להתמרת תדרים וריפוי לנשמה. איך אנחנו עושים את זה? פה באמת לכל אחד יש את המקום של חירון האישי שלו, אבל לכולנו יש מקומות נוספים, ואנחנו יכולים ללמוד את זה דרך המפה שלנו. דוגמה למשל, אני אתן דוגמה למשל חירון שקשור לנקודה של השמעת הקול שלנו. מתחיל לפני הכל איך אנחנו בכלל יכולים למצוא את השפה האמיתית שמאפשרת לנשמה שלנו לבוא לידי ביטוי למי שאנחנו ומה שאנחנו. לכן אנחנו נגדל בסביבה שמונעת מאיתנו לדבר, או בסביבה שתכתיב לנו מה לומר, או במקום שהכרה ואהבה יגיעו רק אם נשקר. אנחנו מאבדים את הקול שלנו. פיזית, כן, אפשר לאבד את הקול ממש פיזית. זה מקום שיסתמו לנו את הפה, זה מקום שהדעה שלנו לא תהיה נחשבת, זה מקום שלא נוכל להשמיע קול. אבל הבנת הפצע של הקול האמיתי והאותנטי מגיעה דרך הבנה מהו הקול שלנו, מה המשמעות שלו, למה הוא מגיע, ובעזרתו נוכל להשמיע לא רק את הקול שלנו, אלא קולות של רבים. לא תמיד אולי רק את הקול שלנו, אבל אם לא נשים לב, אנחנו נמשיך ונמגנט שוב ושוב ושוב. אז אם בתור ילדים היינו במקום הזה שסתמו לנו את הפה ולא אפשרו לנו להביע את עצמנו ולא נתנו לנו אפשרות לשום דבר, כאן למעשה מה שיקרה, אנחנו נמגנט עוד ועוד גם בבגרותנו, נמגנט חברים, נמגנט בני זוג, נמגנט בוסים, כל מיני סוגים של אנשים או סיטואציות שפשוט יגידו לנו תשתקו, או שנדבר ואף אחד לא ישים לב שדיברנו. זה מקומות שמאוד חשוב לזהות, כי מאחורי כל פצע יש מתנה. איך אנחנו מזהים? המזל בו נמצא חירון מדבר על חוזה דורי קולקטיבי, הבית מגדיר את הנושא בו מתמקד הפצע. מה זאת אומרת? למה אני מדברת על חוזה דורי קולקטיבי? דוגמה, כל מי שנולד כעת או נולד לפני 50 שנה, יש לו את חירון במזל תלה. קבוצה של אנשים שבחרה להיוולד תחת חוזה מסוים שקשור לפצע של ארכיטיפ תלה, הפצע שקשור ללוחם, הפצע של הבנת מה הרצונות שלנו, הפצע של להבין מה הזהות שלנו, וכן הלאה וכן הלאה. זה חוזה דורי, קולקטיבי. הבית שזה יהיה, הוא יגדיר איפה מגיע הפצע הזה לידי ביטוי. וזוויות כמובן או קשרים יגדירו איך זה קורה, למה זה קורה, עם מי זה קורה ומתי זה קורה. מסע חירון יכול להיות נסתר ונעלם, אנחנו יכולים לחוות רק את הכאב, מבלי שנוכל להבין את המקום הזה. כמובן זה נובע מהכחשה, הדחקה, שינה, הרדמה. בגלל שזה כל כך כואב, ולכן מה קורה? אנחנו מאשימים מישהו אחר או משהו אחר. ומהמקום הזה אנחנו בעצם בוחרים חיים של קורבנות. אני יודעת שאני אומרת פה מילים מאוד קשות ודברים מאוד לא פשוטים, ומאוד קשה לקחת את זה וליצור עם זה איזה סוג של שיח, אבל זה מקום שברגע שאנחנו לא לוקחים את האחריות ואני מאשימה מישהו אחר, למשל אם אני אמשיך עם הדוגמה של הקול שלי, מישהו אחר סתם לי את הפה ובגלל זה אני לא מסוגלת לדבר, לא. אני נותנת את הכוח למישהו אחר, אני מחזירה את הכוח, שוב, לא במובן של כוח של מאבק, אלא את העוצמה אליי, כדי להשמיע את הקול שלי. ומהמקום הזה אני יוצאת מתודעה של קורבן של סיטואציה, למקום של מחשבה חדשה, פעולה חדשה, תוצאה חדשה, שינוי של קרמה. אז אתם מתחילים לראות על מה אני מדברת עם זה. זה קשה, זה לא פשוט. איך אנחנו מזהים? איך אנחנו מזהים את כל הסיפור הזה? שאלה טובה. שאלה באמת סופר טובה. למה? כי מאוד קשה לענות עליה. קשה לענות עליה כי, שוב, כמו שאמרתי קודם, חירון נותן לנו את ההבנה של מה המזל.
שהוא נמצא במזל. הבית אומר לנו באיזה דברים נתנסה, באיזה שלבים נתנסה, באיזה גילים נתנסה. כל הקשרים לפלנטות אחרות מספר לנו איך זה יבוא לידי ביטוי, עם מי זה יבוא לידי ביטוי, למה זה יבוא לידי ביטוי, כדי להבין לעומק את המשמעות של אותו פצע. כולנו חווים ומרגישים כעס, זעם, כאב, אכזבה, ייאוש. כולנו חווים את זה. מי שיגיד שלא, הוא לא אומר את האמת לפחות לעצמו. אלה תופעות של תוצאות של דברים שקרו. אם קרה משהו שפצע אותי, בשלבים הראשונים מתלווה כאב, ולכאב התחבר כעס, זעם, אכזבה, ייאוש וכן הלאה. אני לא ממשיכה עם המילים כיוון שציינתי אותן מספיק פעמים. אלה תופעות של תוצאות. ומפה אנחנו יכולים לבחור ב"אני אלחם, אני אכעס", זה המקום של הפצע, והעוצמה שלו זה כגודל הנוכחות שלו מתחת לפני השטח, במיוחד שהוא בלתי נסבל, ולכן אנחנו עוטפים אותו בתת מודע, לא להתעסק איתו, עוטפים אותו ואורזים אותו, מקפיאים אותו וכל מה שדיברנו קודם. אנחנו חוזרים שוב למקום של כאב וסבל, וכאן הסבל מתחיל להתחבר גם כגיבוי, לא מספיק הכאב, יש גם סבל. חשוב לזהות שהעבודה עם חירון נמשכת כל החיים. העבודה למצוא את הברכה באמצעות הדרך לעבוד עם הכאב הבלתי נסבל. הכאב הוא בלתי נסבל, איך אנחנו הופכים את הסבל למקום שאנחנו יכולים לשחרר אותו. איך? לסלוח לעצמנו ולאחרים. כעס, זעם, האשמה, בושה. נגיד אם התחברנו לסיטואציה שנפצענו פיזית, זה לסלוח לגוף שלנו שלא עמד בזה, לסלוח לגוף שלנו שלקח אותנו לסיטואציה הזאת, לסלוח לרגשות שלנו שהטעו אותנו, לסלוח לתפיסה שלנו שהביאה אותנו למקום שוואו, איך זה יכול להיות? רק רע חוויתי שם. לשנות, לסלוח לאנשים. אם אנחנו לא סולחים לאנשים, אנחנו ממשיכים לתת להם את אותו כוח להפעיל את הפצע בחיים שלנו. אם מישהו יכאיב לנו, ואני ממשיכה להתעסק עם אותו מישהו שיכאיב, אני מתעוררת איתו בבוקר, אני הולכת לישון איתו בלילה. הוא מנהל אותי, הוא ממשיך לגעת לי בפצע לעומק, להפעיל לי את הכאב ואת הסבל. אני משחררת. הסליחה בעצם, לפני הכל זה לסלוח לעצמנו, כן, על הטמטום שלנו, לסלוח על חוסר ההבנה, לסלוח שהיינו תמימים. הנה דוגמה עוד פעם, אני אחזיר את 7/10/23, היינו תמימים, היינו מטומטמים, לא הבנו, לא ראינו, זה סיבה להמשיך להאשים את עצמנו או להאשים מישהו אחר. הסליחה מנקה את הכאב וחושפת חלקים עמוקים יותר בהוויה שלנו. אלה נושאים שבאמת הם כל כך חשוב להבין את זה. איך אנחנו מזהים אסטרולוגית? איפה נמצא חירון? במזל בית, שליט של חירון, של אותו מזל בו הוא נמצא ושליט הבית. שליט אחרון, מה הוא מסמל? מהו הפצע לעומקו? מה המתנה הענקית שעטופה באמצעות הפצע דרך כאב וסבל? צריך לעבור דרך הפצע כדי להגיע למתנה. זאת אומרת, כשאני מדברת על אותו פצע, אני מדברת שהפצע הוא כמו מעטפת למשהו שנמצא בפנים, שיש שם מתנה יוצאת דופן לעצמנו ולאחרים. ושוב, אם היה מקומות שהתאכזבנו כתוצאה מתמימות, המתנה שלנו תהיה התפכחות והבנה של ערכים ואידיאלים שלא נשענים על תמימות וחוסר מבדק של המציאות. זאת מתנה, ואז נוכל לתת את המתנה הזאת הלאה. כל התהליך הזה של מגע עם הכאב מתחיל תהליך. למצוא את הפצע, להיות אמיתיים, מהו הפצע ומה מסתתר מאחורי הפצע. ההבנה של הפצע, מה הפצע מגדיר בעצם. מה המסלול שלנו. מה מסתיר מאיתנו את מי שאנחנו, כי כל עוד אנחנו מגדירים את עצמנו רק באמצעות הפצעים שלנו, זה מסתיר מאיתנו את המקומות העמוקים, איפה שהמתנה הכי גדולה שלנו, שיכולה לבוא לידי ביטוי באמצעות חיבור לנשמה שלנו. וכל עוד אנחנו בפצע, אנחנו למעשה באגו, ואנחנו לא מתחברים למקומות האלה, ואין לנו אפשרות להביא את המתנה לחיים שלנו. אין לנו אפשרות. טראומות מגדירות אותנו.
הן חותכות לתוך עומק ההוויה שלנו, ואנחנו נכנסים לעוצמה הזאת ונותנים לטראומה לנהל אותנו. אנחנו נותנים לפצע לנהל אותנו, לכאב להגדיר אותנו. אנחנו לא זוכרים מי אנחנו באמת. לכן זה כל כך חשוב להבין את הפצע הכירוני. הכאב והסבל הם חלק ממסע שמונע שמחה, עצמאות, זהות או משהו בעל ערך. הפצע מסתיר את האמת. הפצע מטיל צל עצום על החיים שלנו. אנחנו חיים את הצל ואת הכאב. המקום הזה מגדיל את הרעל, ומהמקום הזה אנחנו מגנטים עוד ועוד, פוצעים את עצמנו, פוצעים אחרים, ופה נוצר איזה מערך קרמטי של הדבקה, וכמו שאנחנו יכולים להדביק בשמחה, כאן אנחנו מדביקים בעצב, בקורבנות ובכאב. אני חוזרת על זה שוב ושוב, וכן, ויכול להיות שתגידו, מה, למה היא חוזרת כל כך הרבה פעמים על אותם דברים? כי קשה לקלוט את זה, כי אנחנו לא רוצים לקלוט את זה, כי לקלוט את זה זה אומר שאנחנו צריכים להיות עם הפצע. כשאנחנו לא מרפאים אנחנו ממשיכים לפצוע את עצמנו ולפצוע אחרים. דוגמה, כאב שיוצר אכזבה ממנה נולדת קנאה, שנאה, שמדביקה אחרים וממגנטים ומגדילים את המעגל האכזר של כאב מתמשך. זאת אומרת שאם הייתה לי אכזבה, אני אשווה את עצמי ואני אקנה במישהו אחר שהוא לא יתאכזב, ומתוך זה אני יכולה לפתח שנאה כלפיו וכעס וזעם וטטטטטטם, סליחה שאני ממשיכה בטטטטם כמו 3 נקודות, מכאן רק אני אמשיך, ימגנט ויגדיל את המעגל האכזר הזה של כאב שמתמשך. הדרך זה להתחיל להיות כנים ואמיתיים. אנחנו יכולים להתחיל לנהל יחסים עם הפצעים שלנו. אנחנו צריכים להחליט. אי אפשר למנוע את הפצע, אבל אפשר לבחור אם הוא יהיה תרופה או רעל במסע ההתפתחות שלנו. למה? הפצע בעצם מפסל ומעצב את מי שאנחנו, ואנחנו מנהלים, הוא מנהל אותנו. מאיפה אנחנו מתחילים? איפה מתחילים? כן, אנחנו מתחילים מפה, מעכשיו, במקום שאנחנו נמצאים. אין מקום יותר טוב להתחיל מהנקודה שאנחנו נמצאים בחיים שלנו. אי אפשר להתפטר מהפצע הכירוני. הפצע יעצב את החלקים המעודנים שלנו, את המקומות השבריריים שלנו, את הרוך והעדינות שלנו, הוא נכנס לשם, כי אלה המקומות הכי פגיעים. רק כשאנחנו מסכימים להיות עם הפצע, מתחיל מסע עמוק מאוד, למסע רוחני, כדי לגלות את החוזקות שבנו, דרך אימות עם הפצע, אימות גם בעין וגם באלף. זהו מסע ריפוי שבדרך כלל יש צורך לגלות ברמה הגיונית. ולמה ברמה הגיונית? פה, שאנחנו לוקחים את האסטרולוגיה, אנחנו מקבלים כלים הגיוניים, כלים אובייקטיביים למערכת הכי סובייקטיבית, כדי שנוכל לזהות מה מהות הפצע, למה, מה מסתתר מאחורה, איך עובדים עם זה, איך משחררים, איך מתאבלים על הפצע, כי ברגע שאני משחררת פצע אני מתאבלת. זוכרים? הוא חבר טוב. כל הדברים שהתנסינו עד כה לא יעבדו אלא אם כן נהיה בקשר אמיתי ונבנה יחסים עם אותו פצע כדי ללמוד להתמיר את המקום הזה. הדרך לריפוי היא מבפנים החוצה. זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. הדרך לריפוי עובדת מבפנים החוצה. מה זה אומר? אין אף אחד שיכול לעשות את זה בשבילנו. רק אנחנו. מדובר פה בעבודה פנימית עמוקה מבפנים החוצה. יחסים עם הצללים שלנו. להתאמת באלף, להתאמת בעין עם הפצע, לקבל אותו, להיות איתו. באמצעות הסליחה ניתן להתמיר. חשוב לזכור, לומר לעצמנו במסע הרוחני, אני נשמה שלא מוגדרת דרך הפצע. הפצע איננו הזהות האישית שלי, אלא חלק ממסע ההתפתחות שלי, ולכן אני לא אברח, אלא ייצר יחסים עם הפצע ואסכים להתמרה. אלה הנושאים הכי חשובים שיש לי להעביר כאן. אני אסכים להתמרה, זה בא מבפנים. ופה אני חוזרת שוב לשאלות שהתחלתי בהתחלה. איפה יושב הפצע שלך? מה הכאב שמביא? איזה סוג של כאב? איך ניתן להתמיר את הפצע הזה לריפוי? איך מקבלים את הפצע? גם איך מקבלים, איך חוטפים אותו, או איך אנחנו מקבלים מבחינת האם הוא חבר, אויב וכן הלאה, איזה יחסים יש איתו? מה נרטיב הסיפור שלנו? ולמה? האם יש בנו את ההסכמה לצאת למסע של ריפוי? האם יש לנו יכולת לקבל עזרה באמצעות כלים אובייקטיביים אמיתיים, וכאן אני מכניסה את המפות האסטרולוגיות?
האם יש לנו את הידע איך לתכנת מחדש את הפצע? יש דרך קסומה, וכאן אני מסיימת, יש דרך קסומה ומרתקת לעבודה עם הפצע הכירוני, לזיהוי, הבנה ויצירת חוזה חדש ממנו תגיע חוכמה יוצאת דופן, חוכמת הלב והמתנה מיוחדת שלנו לעצמנו ולעולם. ופה אני מציעה לכם את קורס חירון, קורס עמוק מאוד לעבודה אינטנסיבית מאוד, בעדינות יוצאת דופן עם המון המון תמיכה. מי שרוצה מוזמנים לדבר איתי, והנה השבת עוד פעם בפתח, אז אני מאחלת לכולם שבת מדהימה וזמנים של שלווה וריפוי, ונתראה. תודה. אדיר מנסה לתפוס אותך. תודה רבה. אמן ואמן מלי, תודה רבה, שבת שלום, ואני אתעמק בזה, זה מאוד מרתק, ואני אתעמק אחרי. תודה רבה, זה באמת, זה אחד הדברים מרתקים, אבל תזכרו, זה דורש משהו שאנחנו לא רגילים, יותר קל לנו להרדים, להתכחש, להדחיק, פה זה לקחת את האחריות ולצאת ממצב תודעתי כל כך לא פשוט, למקום של לרפא ולהביא סוג של מתנה אחרת לעולם, לעצמנו, לאנשים שבסביבה שלנו, לעולם. זה ברור כל כך, אני יודעת שכבר אני בת 700, ויש לי עוד 200 שנים, ואני חייבת לגמור עם זה כבר. נכון, ולזכור שהזמן קצור, יש לנו שעון חול, ואנחנו יכולים מכאן, כמו שאמרתי, מאיפה מתחילים? עכשיו. מכאן שאנחנו מתחילים, אנחנו מתחילים... שלשום, שכחת שלשום, ממתי מתחילים? משלשום. אוקיי, אני אומרת מעכשיו, כי אם אני אגיד שלשום, וואו, אבל לא עשיתי שום דבר ואני אכנס עוד פעם לתוך המקומות האלה, אז אני אומרת, מתי? עכשיו. להתחיל בתודה ולהמשיך במסע כמה שיותר עמוק, פשוט לגלות מהו הדבר הזה ואיך לעבוד איתו, כי יש שם מתנה נדירה ויוצאת דופן, כן, אבל היא דורשת אומץ, וואו, איזה אומץ. אני כבר מרגישה שיש לי אותו. מדהימה. אז המון תודה. ושלכולנו תהיה שבת שלווה ורגועה, ומי שרוצה להצטרף לקורס חירון, סוף ינואר, מומלץ מכל הלב, מבטיחה לכם שאתם יוצאים אנשים אחרים לגמרי אחרי המצב. איפה את שמה את כל הפרטים, כדי שאני אלך אני אשים את זה בהמשך, אל דאגה, בסדר? תודה, שבת שלום. תודה רבה, תודה. מלי, את לימדת גם את אדיר הרבה. תודה רבה, כן, יש תלמידים צעירים מאוד שמתחילים כבר מגיל כזה, לקבל תפיסה שונה, הכל נספג. אז תודה רבה ושיהיה שבת מדהימה. ביי.